היי, שלום, שלום. היי אהובות, אני בלייב ספונטני, קצר, חשוב מאוד מאוד מאוד, ממש בזה הרגע. נשלחה לרשימת המנויות שלי, מעל 50,000 מנויות, מייל, עם הכותרת המרכיב הכי קריטי לירידה במשקל, והרגשתי ככה צורך פנימי לדבר על זה, פשוט לדבר על זה, כתבתי במייל כמובן, אבל אני ככה זה מלווה אותי, במיוחד בתקופה עכשיו האחרונה, הסופית של ההיריון, אני עוד רגע נכנסת לתשיעי, וגם הסדר יום שלי ככה התבלבל, ובכלל עברתי היפרמזיס, וכל מיני דברים שדרשו ממני כל הזמן לחשב מסלול מחדש. ואני רוצה לדבר על המרכיב הזה. בדרך כלל רוב מי שנכנסת לדיאטות בחיים שלה, בטח ובטח אם יש לה ניסיון עבר והיא כבר עשתה כמה דיאטות, יכול להיות שביום יומיים הראשונים היא ככה מתלהבת ומתרגשת, אבל מהר מאוד זה הופך להיות סיוט, זה הופך להיות בלתי נסבל, התפריט הקיצוני, ההגבלות, כל הזמן המעקב, המדדים, ירדתי, לא ירדתי, המון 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 סטרס סביב הדבר הזה. והחוויה שנצרבת גם בגוף, גם בתאים, גם בתת המודע, זה חוויה של סטרס, של סבל, וחוויה לא טובה. והרבה פעמים נשים אומרות לי, מזל, אני עכשיו לא פנויה רגשית לשינוי, אין לי מוטיבציה. הם כל הזמן מקשרות את המקום של הרגש החיובי להצלחה בדיאטה, שזה מצוין, אבל מה הבעיה? הבעיה היא זה שכל עוד לא נבוא עם גישה חדשה, ולא נדע ליצור חוויה אחרת, הגוף יזכור את הסטרס, הוא יתחזק את הסטרס, ואתם תהיו תמיד במעגל הזה. מה זה אומר גישה חדשה? זה אומר לעשות היפוך מחשבתי. היפוך מחשבתי זה מושג מעולם הפסיכולוגיה החיובית, וזה אומר, אם אני מאמינה שדיאטה / שינוי אכילה, זה דבר קשה, מגביל, לא כיפי, דורש מלא מוטיבציה, מלא כוח רצון, אז בגישה הזו יהיה לי באמת מאוד מאוד קשה לעשות שינוי. אבל אם אני רגע אומרת לעצמי, אני עושה היפוך מחשבתי, אני מתהפכת על זה, אני אומרת, רגע, שנייה, מי אמר? מי אמר שתהליך של ירידה במשקל צריך להיות קשה? מי אמר שתהליך של ירידה במשקל צריך להיות סזיפי? מי אמר שתהליך של ירידה במשקל צריך להיות עם מלא הגבלות ואיסורים? מי אמר? למה זה אמור להיות ככה? אני אגיד לכם איזה היפוך מחשבתי אני עשיתי, כשניסיתי לרדת את ה-20 קילו, כשהייתי חולה לפני 5 שנים. אני החלטתי שיש לי הזדמנות להתפתח ולצמוח. כי יש לי מתנה, זה הגוף שלי. קיבלתי עכשיו מתנה, קיבלתי את הגוף שלי מחדש. ככה הסתכלתי על זה. תחשבו שאתם פתאום מקבלות איזושהי מכונה חדשה, איזשהו בלנדר חדש, ואתם קוראות את ההוראות, ואתם מתלהבות, ואתם לומדות להפעיל את המכונה. איזה כיף, איזה תוצרים אפשר לעשות כשיודעים את ההוראות, כשיודעים איך הדברים עובדים. אז הנה אני יוצאת למסע, שבו אני הולכת להכיר את המתנה הכי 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 יקרה והכי חשובה, שזה הגוף שלי. אז אני הולכת ללמוד, ואני הולכת להתפתח, ואני הולכת לדייק, ואני הולכת להתעצם, ואני הולכת להבין את עצמי ולהתחבר לגוף שלי. איזה דברים מדהימים הם, איזה דברים מיוחדים, איזה כיף, איזה כיף לעשות תהליך שזו הגישה, שזו גישה של שפע, גישה של ערכים, גישה שבה אני לא סובלת, אני לא אמורה לסבול בתהליך, ממש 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 לא. אבל רוב האנשים עושות דיאטות וסובלות, הן סובלות, כי כשהן עושות את התהליך הן מרגישות ב, נקרא לזה בהישרדות, מתי זה ייגמר, ההגבלות, החוסר חיבור לגוף, אני נצמדת לתפריט, אני לא מקשיבה לעצמי, רגע, זה טוב לי, זה לא טוב לי. והשיטה שלי, מה שבאמת מיוחד בה, שהיא מחברת אתכן לגוף שלכן מחדש. היא מלמדת אתכן להקשיב לגוף. היא לא מלמדת אתכן להיות טוקיות. קחו תפריט ותסתדרו. לא. תבינו איך המכונה עובדת. תבינו מה החוקים שלה. ובתוך החוקים ובתוך הפיזיולוגיה של הגוף, תמצאו את מה שנכון לכן, כי מה שנכון לחנה לא נכון לסרה ולא נכון לבטל. לכל אחת נכון משהו אחר, כי אנחנו אינדיבידואלים, ולכל אחת יש תפקוד מערכת עיכול מבחינה אנרגטית שונה, ויש תקופות, לצורך הדוגמה, קחו אותי, שעכשיו בהיריון אני הייתי צריכה לחשב כל כך הרבה פעמים מסלול מחדש לאורך כל מה שעברתי, ואם לא היה לי את הכלים ולא היה לי את היכולת להתבונן, להסתכל על מי שאני, על מה שאני עברתי, על מה שרכשתי, על מה נכון לי, על להקשיב לגוף, אז לא הייתי שורדת את זה. אתם מבינות כמה זה חשוב לרכוש
כלים ולא תפריטים, לרכוש את היכולת לדוג ולא דגים. וזה מה שאנחנו עושות בקורס המזורז. אני משחררת אתכם. אין קביים אצלי, בנות, אין קביים. לומדים שיטה, מבינים את הדברים עד הסוף, ואז מתאמנים, אוקיי? אני לא אמכור לכם שברגע החיים משתנים, ובשלושה שבועות אתם תטמיעו הכל ותפנימו, ברור שלא. זה לוקח זמן, אבל זה בסדר, כי בסופו של דבר הדרך מתגמלת. אתם מתפתחות, אתם צומחות, אתם מגלות על עצמכם דברים. אתן משקיעות בנכס הכי חשוב, שזה הגוף שלכם. כמה זה שווה לכם? כמה שווה לכם לתמיד להיפטר מדיאטות ולאמץ שיטה שהיא כיפית, שהיא טובה, שהיא מצמיחה, שהיא רגועה, שהיא מרחיבה. איזה כיף זה, איזה חיים אחרים, תסכימו איתי אהובות שלי. אפשר לעשות תהליך של ירידה במשקל באהבה, בכבוד, לא בהישרדות, לא בקושי, לא בצמצום, לא בהגבלה. מי רוצה להתהפך על עצמה ולהצטרף למעל 50 בנות שרק ביומיים וחצי האחרונים הצטרפו? פתחנו את ההרשמה במוצ"ש בלילה מאוחר אחרי השידור חי שלי, וזה פשוט מדהים כאילו כמה אני ביומיים האחרונים, מי ששמע, החתול שלנו נדרס והוא כרגע נמצא בין חיים למוות, אנחנו מטפלים בו וככה בעזרת השם מקווים שהוא יצא מזה, ואני ביומיים האלה הייתי משותקת, ובאמת כאילו זה מאוד קשה לעבוד כשאתה גם בין מיון למיון ורוצה לטפל בו ולהבין מה קורה איתו. ובאמת נרשמו בנות לבד, מעל 50 הצטרפו אלינו, ואנחנו מתחילות ביום ראשון קורס מזורז, שלושה שבועות יחד איתי בקבוצת וואטסאפ סגורה. אתם מקבלות בתחילת כל שבוע שיעור מסודר שבו אני מסבירה לכם בשבוע הראשון שגרת בוקר נכונה, פיזיולוגית, איך הגוף עובד, מה נכון לאכול בבוקר. אנחנו מחלקים את הבוקר לשלושה חלקים, מאוד פשוט, מאוד קל. מי שמכירה אותי, אין אצלי דברים מסובכים. אתם תקבלו מצד אחד מסגרת נורא ברורה, מצד שני המון המון חופש, לא משנה מה סגנון האכילה שלכם, בין אם אתם צמחוניות, טבעוניות, whatever, אתם תמצאו את מה שנכון לכן. אני מדייקת, אני שולחת מסרים מעצימים, אני איתכם לאורך כל השבוע, ממש ממש ככה. בשבוע השני אנחנו נתמקד בשגרת צהריים, אתם תקבלו שיעור מסודר עם הסבר מפורט על מה עושים בצהריים, איך הגוף עובד, מה אוכלים, צירופי מזון, הרכבי צלחת. וגם בשבוע השני אני מלווה, אני מדייקת, אני תומכת, אני מובילה אתכן. ובשבוע השלישי אנחנו נלמד שגרת ערב, וגם באותו שבוע אתם תלמדו לעומק את הדברים, אתם תקבלו תמיכה, ובעצם בתום שלושת השבועות האלה יהיה לכם ברור איך הגוף שלכם עובד, מהם המערכות הפיזיולוגיות שצריכות אכילה בהרמוניה. אתם תלמדו מסגרת ברורה מה צריך להיות בצלחת, מסגרת שמצד אחד תפקס אתכם, אבל מצד שני תיתן לכם המון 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 חופש. זה ממש נוסחאות אכילה, ואתם תתחילו להרגיש שאתם שולטות בגוף שלכם ושלא הוא משתלט עליכן. ואז אתם תצאו להתאמן ולהתאמן ולהתאמן ולהתאמן, ואתם תהיו יותר טובות כל יום, עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. ותיכנסו ככה לדף שלי, אני העליתי פוסט תלמידות שלי שמספרות מה השיטה הזו עשתה להן, יש גם מלא מלא סרטונים. זה שיטה משנת חיים, זה באמת שיטה משנת חיים. ושאני אומרת משנת חיים, זה לא רק בירידה במשקל, זה באמת באדם שאתם הופכות להיות. אתם הופכות להיות אדם שפשוט מחובר לגוף שלו ויודע בכל רגע נתון, לא משנה אם אתם בהיריון, לצורך הדוגמה כמוני, בין אם אתם בתקופה רגשית שהיא קצת יותר קשה, בין אם אתם בתקופת השיא של חייכן, אתם תדעו איך להתנהל, כי יש לכם עקרונות, כי יש לכם עוגנים, כי אתם מבינות איך הגוף עובד, ואיך לשלב את האינדיבידואליות שלכן בתוך התהליך, וזה מה שחשוב. אנחנו לא יכולות להיות תוקים. אנחנו לא יכולות להיצמד את הפריטים שאנחנו לא מבינות מה המהות שלהם. מה שמתאים לכולן לא בהכרח מתאים לי. ככל שתהיו מחוברות לגוף שלכם, ככה תצליחו יותר בתהליך, וככה תהנו מהדרך ולא תרצו לנטוש. אז אהובות שלי, זה היה לייב קצר, חשוב, מהותי. אני שמה לכם פה לינק למעלה, אני מזכירה לכם. עד היום בחצות 50% הנחה על הקורס. זהו, אני יוצאת בעזרת השם בעוד קצת פחות משבועיים לחופשת לידה. אגב, אני נשארת לתמוך בכל הקבוצות שלי, ואני נשארת לתחזק את כל הדבר הזה שנקרא מזל כהן, לקוחות שלה, משפחה שלה.
אבל לא יהיה קמפיינים, ולא יהיה רישומים, לא ניקוי רעלים, הרבה שאלו אותי אם יש ניקוי רעלים לפני פסח, אז לא יהיה סדנת ניקוי רעלים, ולא יהיה סדנת בישול בריא, לא יהיה שום דבר, בסדר? יהיה המון, יהיה תוכן חינמי שארגנתי לכן, ודברים ככה נחמדים, אבל זה לא בהתערבות שלי. זאת אומרת שיש לכם הזדמנות אחרונה לקבל ליווי צמוד ממני, ללמוד את השיטה שלנו בקורס מזורז, הקורס הארוך שלנו עולה אלפי שקלים, תנצלו את זה, זה שווה כל שקל, מבטיחה לכם שאתם תודו לי. זהו, יקירות שלי, שלנו המשך יום טוב ורק בריאות. ביי ביי.